לצדי יושבת דורית גרינברג, ביולוגית ומנכ"לית MDS פארם. את מדברת איתנו על טכנולוגיה חדשה יחסית לטיפול בכאב. נכון, אמת. אז מה הבאת לנו כאן היום? הבאתי לנו היום אולטרסאונד טיפולי. אולטרסאונד טיפולי. להבדיל מאולטרסאונד אבחוני, שאנחנו עושים, שאנחנו רוצים לדעת את מין העובר ולבדוק מה קורה אצלנו באיברים פנימיים, זה אולטרסאונד שמשתמשים בו במכוני פיזיותרפיה, אבל במכוני פיזיותרפיה משתמשים באולטרסאונד שהוא עם עוצמה גדולה. כן. והטיפול הוא מאוד קצר, 5 דקות, משהו כזה. ופה אנחנו מדברים על אולטרסאונד כמו slow release, שאפשר להשתמש בו כל אחד בבית. אוקיי. בייחוד כחלופה לתרופות לאנשים עם כאב כרוני. שזה כמובן משהו שצריך לעשות בהתייעצות עם רופא, אין מה לעשות, אם אתה יכול להמיר תרופה אחת באחרת. ולמען האמת, אנחנו יודעים שיש הרבה מאוד תרופות נגד כאב שלא עושות הרבה טוב לבריאות, ולכן אם אפשר להחליף אותן, זה ישמע לי כמו חלופה מאוד נחמדה. אז מה, במתי אפשר להשתמש בזה? לאיזה כאבים? קודם כל, כל כאבי שלד שריר. ואם אנחנו מדברים על כאבים שמקורם בדלקת, אז זה דבר מצוין, כי כן. האולטרסאונד, שזה למעשה גלי קול, הם עובדים על ריפוי הרקמה מדלקת. וזה לא משנה אם כואב לנו הגב, הצוואר, הברכיים, טניס אלבו, כל הסוגים האלה של הכאבים, זה מצוין. בנוסף, כן. כל נושא של גידים, גידים קרועים חלקית, זה עוזר בשיקום ובריפוי המקום. הרבה פעמים גם שם בעצם יש דלקת, שהדרך היחידה להיפטר מדלקת זה לתת לגוף לעבור את זה, ופה אנחנו בעצם מסייעים. עוזרים, לו. כן. זה מזרז בצורה מאוד משמעותית. עכשיו, כל הנושאים של כאבים על מקור עצבי, כמו נאורופתיה סכרתית או לא סכרתית, או יש אפילו מחקר על בעיה של עצבית בפנים, שטרג'מינל נאורלגיה, שזה בעיה קשה מאוד, זה כאבים חזקים ביותר, ומחקר שנעשה על המכשיר הזה, על הפיינשילד, פשוט הראה ש-71% הצלחה לריפוי הכאבים, זאת אומרת להפחתת הכאבים כמעט לחלוטין. מאוד פשוט. הפטנט כאן זה שבתוך המדבקה הזאת, מה שאת רואה פה זה למעשה המכשיר עצמו. זה למעשה הטכנולוגיה. נזערו את הכל לדבר שכזה. פשוט מקלפים, בדיוק, זה צ'יפ. מקלפים את זה, שמים את זה על המקום הכואב. יש כמובן, זה בא עם הוראות, ובסך הכל צריך ללחוץ על כפתור. As simple as that. וזה הכל, מה לגבי תופעות לוואי או תופעות עכשיו, מלוות? שאלה טובה. אין שום תופעות לוואי. אין. הדבר היחידי זה שלאנשים שיש להם קוצבי לב, אסור לעשות באזור הלב. אבל אפשר, אם יש לו בעיה בברך, אין שום מניעה, גם עם קוצבי לב. בדיוק. וזה, אני חושבת, הטכנולוגיה היחידה, כן. שאין שום בעיה לשום אחד להשתמש. שזה תמיד דבר שהוא נהדר, ותמיד תמיד אני גם ממליצה לידע את הרופא המטפל בך, שאתה מכניס עוד משהו שהוא אלמנט טיפולי, כדי באמת שהכל ישתלב ביחד. המון המון תודה לך, דורית. בכיף גדול. ועכשיו הגיע הזמן.